חיפשתי ולדעת שמצאתי, תוספת הקהלים, כתוב שם שהוא היה גר בציפוירי. זה מתאים, בגלית. כן. אבל איך הוא רבן של רוזמן הזה היה? מה? איך הוא רבן של רוזמן הזה היה? בן עוד בן אחר, רבי שמואל. ימד אף פאי פאיבול. רבי שמואל בנו ישראל ברוזמן הזה היה. אני לא רואה איתה, אני לא רואה איתה, אני לא... לא רואה תוספת. אבל זה איתה, זה איתה. כן, זה איתה. אוקיי? זה איתה. אני לא עומד את השעס כמו אחר, לא מעט אבל לא מקבל כסף, אם אתה מקבל כסף אז משתדים יותר. איפה הגמור הזה ש... היה שתי המוירויים, קצת רב אחד אבא שני, לא משהו, רב אסר ושילה. אז כשנפטרו, אז לא ידעו מה קרה, אז רון של הרון, כן, יפה. הם שבלי והיה המוער או פאנה? הם שבלי והיה... ראה שבו בקאמה ומריב, אני לא חושב את זה. ראה שבו בקאמה ומריב, זה הפך פי ופי שם, לא שהיה המוער. מה? המוער, נכון. איפה עוד? שאתה רצה משמיעים. לא, זה שם במעט, זה פאנה. איפה עוד? נרדף להתחס, אומר ראה שגם כן שהיה המוער. למדנו לא מזמן שרב פן היפלי וכתוב פעם אחת שרב חייה פן היפלי. איפה? אז גמור אומר, אם הוא אומר רב חייה, לא, זה גמור אחר. אם הוא אומר רב חייה, אז זה נחשב כמו המוירה. אם הוא טון לרב חייה, אז זה נחשב כפן. איפה גמור הזה? איזה דף? נתפלנו לו קדוש ברוך הוא שזה הראשי השלות. יופה. סופר נאמר, דיין נדיין. רוב גן ויסור, איפה גמור הזה? בייס. בס? בס. לא, לא. בייס עצור? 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 אבוי זור, דף. He was a stam, Rabbi Ida, Mihaya, Mishai, Nusvi, Mio Varadze.
איפה זה כתוב? סתם רביעית, רביעית אבל לא. מלכה בג' מלכה בג' לא, חוץ לג' זה מה זה חוץ לדבל, או זה או זה. זה אני מתפלא עליך, זה לא סבור, זה לא קודש של חבר'ה. מה? סתם לא. הרשם מביא את זה בבית זה נפקו בו. זה סתם רביעית בבית של ברייסה, רביעית בבית של ברייסה. הוא היה, מה? איפה הגמור הזה, יופו כל יחבא מכל יחאב? זה כתוב שלוש פעמים בשס. זה פעם אחת בפולווי ושביעי. פעמיים בפולווי. מה? איפה אני בפעם שלי? איפה למשל פעם שני? בשביעי. גם בשביעי, סופה איפה פעם שני בפילן? סמך גימל, יפה. יפה. טוב, הגמרא אומר שרב חייא בא לפני רבי שהוא קנה איזה פישטן והיה מלא עם פולעים. אז מה לעשות? חולים פעיר ומדבס. חולים פעיר ומדבס. ומה הוא שמה מה לרבי לעשות? לשמור את אדם, זה אופן. מה? אדם של אופן. אדם, כן. איך קוראו לתולעת הזה? יניבה. יניבה, יניבה, יפה. שקולה. יודעים? יגע גם למעלה. טוב, תשאר. Thank you.